חלק מהזהות שלנו בחיים היא מהקשר שלנו עם אנשים אחרים. גם פה אנחנו נלמד לעשות את השיפט הזה, ובמקום לקבל את הזהות שלי מבחוץ, אני רוצה ללמוד לקבל את הזהות שלי מבפנים, החלק אלוק ממה. ברגע שאני מקבל את הזהות שלי מבפנים, אני לא תלוי באחרים בשביל הזהות שלי. ואז אם מישהו כועס עליי, אפילו אם בעלי כועס עליי, או אם אשתי כועסת עליי, אם את כל הזהות אני מקבל מהבעל, אם את כל הזהות אני מקבל מהאישה, מי אני? אני אשתו, אני בעלה, או מהבוס שלי. מי אני? אני עובד בחברה כזאת כזאת. אז אם פתאום הבעל כועס עליי, שומו שמיים, השמיים נפלו. אני עכשיו הכל מתרסק לי. זה מתי? כשאני מקבל את הזהות שלי מבחוץ. אבל אם אני מקבל את הזהות שלי מבפנים, מחיבור פנימי אל מי שאני באמת, אז גם אם מישהו צעק עליי, לא קרה כלום. יש לו כרגע בעיה, הוא סובל ממשהו, או זה, או אני מרגיש שיש לי איזשהו רגש שעולה כלפי זה, אבל השמיים לא מתרסקים עליי.